לנורית דרור שלומות. במכתבי זה אני נענה לבקשתך שהתפרסמה בגיליון קונוע מיום ה-30.1.1963. ברצוני להתכתב עם נערה, גם נחמדה וקצת נעימה, שגילה נא, בין 16-17-18, מתעניינת בכל אהבי עולם, מתחילתם ועד סופם. קצת פרטים על עצמי. אני נער, בין 18 אביבים, גובה 1.73 מטר, משקל 73, צבע עיניים חום, צבע שיער שחור, לומד לנגן על סקסופון, הופעתי על הבמה, אחת מההצגות היה בן המלך ההורג. לומד דרמה, גרפיקה, אנגלית, בלט קלאסי ומוזיקה. מתמצא כמעט בכל השטחים, כגון קונוע, ציור, דרמה וספורט. הווי חברה, מאורעות וקריאת ספרים. אוהב ריקודים, מסווינג ועד טנגו, מוזיקה, ג'אז, עד בונגו. כל העניין שייך למשחק, סרטים, מצגות, אופנועים. אל תחשבי שאינני נפש פיוטית, רק משתדל לכתוב קצת עבורך. משאיר לך את הבאות. שלום ולהתראות בידידות שמעון. נורית, אבקש את סליחתך עבור האיחור בשליחת תשובה לבקשתך בגלל סיבות שאינן תלויות בי. בתקווה לתשובה מהירה, שמעון.